כשהייתי בחור צעיר היה לי כלב בשם ארול, שמאוד אהבתי אותו. יום אחד הייתי צריך לנסוע לחו"ל לאיזה חודשיים, אז מסרתי אותו למשמורת לחבר של אבא שלי באיזה מושב ליד פתח תקווה. אחרי חודשיים אני חוזר, ישר משדה התעופה נוסע להביא את ארול, ואז מאיר, החבר של אבא, אומר לי שארול מת. שאלתי אותו למה, הוא לא ידע, שאלתי אותו שוב, הוא הסתכל ישר בלבן של העיניים ואמר, אתה יודע למה הוא חי? לא ידעתי מה להגיד למאיר, חזרתי הביתה בלי ארול, אבל הבנתי שבאמת הטריק האמיתי אולי הוא לדעת לשאול את השאלות הנכונות, כמו למה למשל בכלל אנחנו נמצאים כאן, למה אנחנו צריכים יום אחד לעזוב, ומה לעזאזל צריך לעשות בין שתי נקודות הזמן האלה. שזה בדיוק השאלות ששואלים גם גיבורי הסדרה שלי, אפלטון, שייקספיר, פואה דוב, שמתעסקים עם שאלות הליבה של הקיום האנושי, ובראשן השאלה החשובה מכל, האם החיים האלה בכלל ראויים לכל המאמץ שאנחנו משקיעים בהם? ואם לעשות לכם ספוילר קטן, התשובה היא בהחלט כן. אתם מוזמנים להצטרף לקורס שלי בבית אריאלה.